שבעה רקיעים אז עמדו מלכת. כל כך עצום, כל כך כואב. אבל ראש הנפנו שוב בגאון. כמה עוצמה יש בזהב הזיכרון. התברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא, והתהדר והתעלה והתהלל, שמד ותשע בריחו. יזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל, את חללי השואה וגיבוריה, נשמות 600 רבבות אלפי ישראל שהומתו ושנהרגו, שנחנקו ושנקברו חיים, ואת קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם. קשה לבן אנוש בכלל, ולנו כיהודים בפרט, לקבל את השנאה, האיבה והרצון להשמיד עם רק בשל מוצאו ושורשיו. קשה מנסוע עבורנו רק המחשבה על קור הרוח בו בוצע הארג, ועל אחת כמה וכמה השלכותיו הנוראיות.